שבוע טוב חמוטל. אז באמת אנחנו אחרי תקופה מאוד אינטנסיבית של תפילות וחגים ומשפחה ושבתות, ויש בזה משהו קסום שהקורונה הזאת היא גם בוא נגיד טיפה משהו טוב עליה, אחרי שאני מתלוננת כל כך הרבה, שיש בזה משהו מאוד מאוד מיוחד להתפלל ברחובות, ופתאום להוציא את כל הבית כנסת החוצה לרחובה של עיר, ולהתפלל עם המשפחה, ולהתפלל עם הבנים והבנות שלי, עם הילדים ביחד, ולהתפלל בבית ובסוכה. כאילו היה, אני חושבת שזה עשה לנו משהו לחוויית התפילה. לגמרי, ואני גם, היו לי תפילות טובות יותר וטובות פחות, אבל ברור שהן היו שונות, ולכן נורא שמחתי שהשבוע הגמרא, כמו שהיא אסוציאטיבית מאוד, מגיעים לנושא התפילה, ככה בין הדיונים, ודווקא הדיון הוא על שחרות, ומתוך כך מגיעים לדבר על איך ראוי להתפלל ואיך לא. אז הגמרא בדף סמך דלת אומרת ככה, אמר רבא בר בר הונא שתוי אל יתפלל, ואם יתפלל תפילתו תפילה, שיכור אל יתפלל, ואם יתפלל תפילתו תועבה. ובהמשך בדף הבא אומרת הגמרא, אמר רב חייא בר אשי אמר רב, כל שאין דעתו מיושבת עליו אל יתפלל, משום שנאמר בצר אל יורה. זאת אומרת, הגמרא מתחילה לתאר לנו איזה מצבים לא ראויים לתפילה. אז האמת שזה קצת מלחיץ אותי, כאילו אם דעתי לא מיושבת לא להתפלל, אני לא בטוחה שהייתי יכולה להתפלל עכשיו חודשים, שאני לא נעים לי לומר שנים, כן? מאז בוא הילדים לעולם שהם ברכה גדולה, אבל גם הדעה שלי לא לגמרי מיושבת איתם, אז אולי צריך לברר את זה, גם ממש בנפקמינה ההלכתית של זה. האם אני יכולה להתפלל תוך כדי, כאילו במטבח, לעצור הכל, כל הילדים בבית, אני באמצע בישולים, אני באמצע שיעורי בית, אני באמצע לימודים, כל מה שזה לא יהיה, האם אני יכולה תוך כדי זה להתפלל, או שהאם באמת זה לא שווה התפילה הזאת, כאילו יכול להיות שאם אני עושה את זה על הדרך, כמו שאומרת פה הגמרא, אז אולי בכלל כבר אין לזה ערך. הרמב״ם כמובן גם מתייחס. כן, אני רק אומרת שכל הדיונים ההלכתיים שראינו כהכנה לבלוג הזה, בעצם מדברים הרבה מאוד על רצוי ומצוי. יש לנו רצוי, תפילה שהיא נהדרת ומלאת כוונה, ויש התכוננות לפניה וזמן אחריה, ויש גם מצוי. אז בואי נראה איך זה מתפתח בהלכה. נכון. אז באמת הרמב״ם, בהלכות תפילה, מציב לנו איזשהו רף, והוא אומר, מה שחשוב פה בתפילה זה כוונת הלב. כל תפילה אינה בכוונה, אינה תפילה. ואם מתפלל בלא כוונה, חוזר ומתפלל. עכשיו אני מנסה לחשוב על כמה תפילות בחיים שלי, הייתי צריכה לחזור ולהתפלל אם הייתי חוזרת על כל תפילה שלא התפללתי בכוונה. באמת הרב מציב איזשהו רף, הוא אומר, מה שחשוב בתפילה שלנו זה שתהיה בזה כוונת הלב. אם אין בזה כוונת הלב, תחזור ותתפלל עוד פעם, עד שתהיה לך כוונה. אבל אני חושבת, אני אצטט רק עוד משפט אחד שהרמב״ם אומר, הבא מן הדרך והוא עייף או מיצר, אסור לו להתפלל, עד שתתיישב דעתו. ובאמת גם הרמב״ם לוקח מתוך הגמרא את העניין הזה, שבאמת צריך איזשהו יישוב דעת כדי להתפלל. צריך איזושהי נחת, צריך שנייה איזושהי עצירה מתוך הכאוס של היומיום שלנו, ורק אז לשבת ולהתפלל. ובשולחן ערוך, שגם הוא מדבר על תפילה, וגם הוא היה מאוד מוטרד מטרדות הדרך והיומיום, ואיך אנחנו מגיעים לתפילה, אומר באור החיים, בסימן צדיק ח', בסעיף הראשון הוא אומר כך, המתפלל צריך שיכוון בליבו פירוש המילות שמוציא בשפתיו, ויחשוב כאילו שכינה כנגדו, ויסיר כל המחשבות התורדות אותו עד שתישאר מחשבתו וכוונתו זכה בתפילתו, ויחשוב כאילו היה מדבר לפני מלך בשר ודם. הוא אומר, אם קשה לכם לחשוב על הקדוש ברוך הוא, שזה באמת מאוד קשה, תחשבו על מלך, על ראש ממשלה, על שר גדול, תנסו איזושהי, לסגל איזושהי יראה. וכמו שאת אומרת, מאוד קשה בתפילות היום-יום שלנו, יש את ימים נוראים, אבל יש את התפילות הרגילות, מאוד קשה לכוון את הלב ואת המחשבות שיהיו נקיות ומפונות מכל תרדות היום. אבל אני חושבת שזה עצה מעשית מאוד מאוד טובה, כאילו באמת לדמיין את ה... כן, אני לא... לדמיין כאילו שאתה נמצא בכנסת, או שאתה נמצא מול איזה שר בממשלה, או איך היית מתלבש, או איך הייתי מתכוננת לקראת פגישה עם שר, ואיך הייתי כאילו מכינה את עצמי, או יושבת בשיחה כזאת, נגיד,
שרת התחבורה, לא יודעת, הייתה מזמינה אותי ללשכתה מחר בבוקר, והייתי מתיישבת מולה, כמה הייתי בוררת את המילים שלי, כמה הייתי חושבת לפני שהייתי מדברת, כמה הייתי מקשיבה לה, אני חושבת שזה כאילו עצה מעשית שהיא יכולה להיות עצה מעשית טובה. סתם יצא לי שרת התחבורה, מעניין למה על זה חשבתי. וגם המשנה ברורה, נותן עצה מעשית שהיא נורא נורא יפה. הוא אומר, אדם לא צריך לכוון את, כאילו אם הוא יכול אז מעולה, להיכנס לכוונות ולכוונות הנסתרות בתפילה ולעומקים שהיא נמצאים בה, אבל רק יתפלל כפשוטו, להבין הדברים בכוונת הלב. זאת אומרת שהלב שלך יהיה במקום הנכון, שהלב שלך יהיה במקום שהוא רוצה להתפלל, שהוא רוצה לתקשר עם הקדוש ברוך הוא, ושאתה מבין את המילים של מה שאתה אומר, שאני אבין את המילים של מה שאני אומרת, ומפה זה כבר נכנס למקום של כוונה בתפילה. והפרי מגדים כותב שמה שאפשר לעשות עושים, שזה כבר אהבתי שהוא כתב את זה. זאת אומרת, הוא אומר, אתה צריך לעשות השתדלות, אבל גם ההשתדלות שלי שאני עושה, היא בגדר מה שאני יכולה לעשות. לדוגמה, אני כרגע תקופה ארוכה בבית עם הילדים, עובדים מהבית, נמצאים בבית כולנו ביחד, אז אני אנסה לייחד איזושהי תפילה. אני אנסה לבוא אליו לבושה ועם נעליים ומוכנה וטיפה כאילו להגיד לילדים, אמא מתפללת, תנו לי כמה דקות. אבל גם זה בתוך מה שאני יכולה לעשות. אני לא אלך ואלך למקום אחר ואיעלם לילדים שלי, כי זה לא רלוונטי כרגע במציאות שבה אני נמצאת. אבל כן רלוונטי בגבולות מה שאני מסוגלת. ולכן הפרי מגדים אומר, מה שאפשר לעשות, עושים. ולכן, ואהבתי את זה שהוא אמר את זה. אז קודם דיברנו על פתיחת דבריו של השולחן ערוך, והשולחן ערוך באופן מפתיע, בסימן השני, אחרי זה שהקראתי קודם, אומר כך, לא יתפלל במקום שיש דבר שמבטל כוונתו, ולא בשעה מבטל את כוונתו, לא להתפלל לעמוד לתפילה ב-7 ו-20, כשהילדים יוצאים להסעה. בימים כתיקונם, אבל שימי לב למשפט האחרון, ועכשיו אין אנו נזרים בכל זה מפני שאין אנו מכוונים כל כך בתפילה. אומר השולחן ערוך, פעם בימי הגמרא או בימי הראשונים היו כוונות ואנשים באמת עמדו להתפלל כמו שצריך, ואנחנו עכשיו, אומר השולחן ערוך במאה ה-16, לא יודעים כל כך לכוון בתפילה, אנחנו כבר לא שם, אנחנו כבר לא שואפים כל כך גבוה כי אנחנו כבר לא שם. אז גם באמת זה דיון שהוא המשיך באמת מהמאות הקדומות, אבל הוא ממשיך ממש עד ימינו, וגם הרבנים בתקופות שלנו מאוד התלבטו בעניין הזה שבין כוונה, בין הרצוי למצוי, בין הכוונה לבין התפילה, כאילו כמה, אם אין לי כוונה בתפילה, או כמה כוונה בתפילה אני צריכה, ויש פסק מאוד יפה של הרב עובדיה, שמתייחס באמת לעניין הזה של הכוונה. אז באמת הרבה אחרונים אומרים שאי אפשר להתכוון לאורך כל תפילת שחרית. תפילת שחרית היא ארוכה, וברור שאתה צריך לבחור לך, אם אתה יכול את הכל אז מעולה, אם אתה יכול פחות אז מנסים לעשות איזשהו סדר עדיפויות, איפה הכי חשוב ששמה לפחות במינימום שמה תשים לב. וככה כותב הרב עובדיה בילקוט יוסף, מי שלא כיוון באבות ונזכר באמצע הברכה או בסופה, קודם שיחתום, ברוך אתה השם מגן אברהם, יחזור לומר מתחילת הברכה. זאת אומרת, מבחינת הרב עובדיה, כמובן הרוב האחרונים אומרים שצריך לרכז באמת את ההשתדלות של הכוונה בתפילה לתפילת 18, שזה באמת החיוב מדאורייתא שלנו של תפילה. וגם אומר הרב עובדיה, בתוך תפילת 18, לפחות שבברכת אבות, להשתדל ששם תהיה כוונה, ואם שמה אנחנו לא מצליחים להתכוון, אם פתאום אני מוצאת את עצמי, כמו שלפעמים קורה לי, אני לא יודעת אם זה קורה לעוד אנשים, אבל לפעמים אני כאילו פוצאת, ממלמלת, ומתוך זה אני כאילו כבר מוצאת שאני במודים, אני כאילו כבר בסוף, ולא שמתי לב בכלל מה שאמרתי. אז אומר הרב עובדיה, לשים לב לפחות בברכת אבות, שמה צריך כוונה. זאת אומרת, לפחות אם אתה לא יכול בכל שחרית, אם אתה לא יכול בקריאת שמה, אם אתה לא יכול ב-18, מתוך 18 ברכת אבות, לפחות ששמה תייחד את הכמה דקות האלו לאיזושהי כוונה בתפילה. אז אני אסיים עם הדברים של החזון איש, שבאופן אישי הם מאוד מאוד הרגיעו אותי. אומר החזון איש שבאמת אנחנו כבר לא יכולים לכוון כוונות מאוד מאוד רציניות ונורא נורא קשה לנו. אז הוא אומר, עצם זה שאדם מייחד זמן לתפילה, הוא אומר, עכשיו אני מתפלל. ההתכווננות הזאת, הקדשת הזמן, העמידה הזאת בתוך התפילה, היא אומר, בדיעבד, גם זאת כוונה. עצם זה שהתכווננת, שמת את הזמן, החלטת שעכשיו את מקדישה את 10 דקות האלה למנחה אפילו, שמת את הזמן הזה בצד,
זוהי כוונה. אז הלוואי שנצליח להתכוון יותר ויותר, והלוואי שנחזור לשגרה שיהיה לנו יותר קל להתכוון. כן, ואני רוצה שנצא מפה בקריאת עידוד לכל הנשים באשר הם, למרות שזה ימים מטורפים, למרות שכל אחת באיפה שהיא לא נמצאת בבית עם הילדים בעבודה, איפה שזה לא יהיה, אני בטוחה שזה מאוד מאוד מורכב לכולם. ואני רוצה להגיד כל הכבוד לכן, לכל מי שמצליחה להתפלל, שחרית, מנחה, ערבית, מה שאתם מצליחות להכניס, זה ראוי להערכה, ואני ממש ממש רוצה לחזק את ידיכם, ולקוות שבאמת, גם אם זה לא לגמרי בשקט, וזה לא לגמרי מתוך כוונה מלאה, וזה לא מתוך התכווננות מלאה, גם אם אתם רק מקדישות את הכמה דקות האלו, כי חשוב לכם הקשר עם הקדוש ברוך הוא, וזה חלק מעבודת השם שלכם, זה מדהים. שיהיה לנו בהצלחה. ממש. זה משמעותי. שבוע טוב. שבוע טוב.